ואדוני נתן חוכמה לשלומם, כאשר דיבר אלום, ויהי שלום בין חירם ובין שלומו, ויכרתו ברית שניהם. ויעל המלך שלומו מס מכל ישראל, ויהי המס 30,000 איש. וישלחם לבנונה 10,000 בחודש החליפות, חודש יהיו בלבנון, שניים חודשים בביתום, ואדון ירם על המס. ויהי לשלומם 70,000 נושא סבל, ו80,000 חוצב בהר לבד. משרי הניצבים לשלומו אשר על המלאכה, 3,300 הרודים בעם העושים במלאכה. ויצב המלך ויסיעו אבנים גדולות, אבנים יקרות, לייסד הבית אבני גזית. ויפסלו בונה שלומם ובונה חירום והגיבלים, ויחינו העצים והאבנים לבנות הבית. ויהי ב80 שנם ו400 שנם לצאת בני ישראל מארץ מצרים, בשנה הרביעית בחודש זיו הוא החודש השני למלוך שלומו על ישראל. ויהי בין הבית לאדוני והבית אשר בנם המלך שלומו לאדוני, 60 אמה אורכו ו20 רוחבו ו30 אמה קומתו, והאולם על פני היכל הבית 20 אמה אורכו, על פני רוחב הבית 10 באמה רוחבו על פני הבית. ויעס לבית חלוני שקופים אטומים, ויבן על קיר הבית יציע סביב, את קירות הבית סביב לאחר ולדבין, ויעשה לעוד סביב. היציע התחתונם 5 באמה רוחבם, והתיכונה 6 באמה רוחבם, והשלישית 7 באמה רוחבם. כי מגרעות נתן לבית סביב החוצה לבלתי אחוז בקירות הבית, והבית בהיבן אותו אבן שלמה מסע נבנה, ומכבות והגרזן כל כלי ברזל לא נשמע בבית בהיבן אותו. פתח הצלה התיכונה אל כתף הבית הימנית, ובלולים יעלו על התיכונה ומן התיכונה אל השלישים. ויבן את הבית ויחלהו, ויספון את הבית גבים וסדרות בארזים. ויבן את היציאם על כל הבית 500 קומתו, ויחוז את הבית פזי ארזים. ויהי דבר אדוני אל שלומו לאמור, הבית הזה אשר אתה בונה, אם תלך בחוקותיי ואת משפטיי תעשה, ושמרת את כל מצוותיי ללכת בהם, והקים אותי את דברי איתך אשר דיברתי אל דוד אביך, ושכנתי בתוך בני ישראל ולא אעזוב את עמי ישראל. גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל.